ליל שבת הגיע, וקדושה מיוחדת יורדת על העולם. תפילת קבלת שבת הסתיימה בבית הכנסת. כולם חוזרים לערוך את סעודת השבת, ולכל אחד יש זוג מלאכים מיוחדים המלווה אותו לביתו. שבת שלום. שבת שלום. יש להתחיל תכף בסדר הקידוש. וקודם כל, שרים כולם יחד שיר מיוחד לכבוד שני המלאכים שהגיעו הביתה. שלום עליכם, מלאכי השערת, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. לאחר מכן שרים כולם שיר מיוחד, אותו מקדישים לאמא יקרה, ובו מביעים את הוקרת התודה והערכה על פועלה המסור ועל דאגתה התמידית לבני המשפחה במשך כל השבוע החולף, מתוך מסירות ואהבה אין קץ. אשת חיל ממצא ורחוק מפנינים מכרה, בטח בלב בעלה ושאלה לא יחסר. מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר. את הקידוש עורכים בגבי המיוחד, יש לשטוף אותו לפני הקידוש. מוזגים את היין לגבי ביד ימין וממלאים אותו עד גדותיו. מרימים את הגביע ביד ימין, מעבירים לשמאל ומניחים אותו במרכז כף יד ימין, כשהאצבעות תומכות בו, ומחזיקים את הגביע מעל השולחן. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו בא ואהוב רצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית, תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כיוונו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון ננחלתנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. כשאבא מסיים את הקידוש, הוא מתיישב, שותה מהיין, ומחלק ממנו לבני המשפחה, כדי שגם הם ייצאו ידי חובת הקידוש. לאחר מכן, נוטלים ידיים, מברכים על החלה, וסועדים את סעודת השבת. שבת שלום. שלום.